ציפור בחופש גדול, כתבה ריקי זקן. השמיים תחלת ואין עננים, מדי פעם עוברות ציפורים, שרות, שמחות וממשיכות. הלוואי ויכולתי להיות כזאת ציפור, שנוסעת מן הקור, שרה ואפה, באה וממשיכה, מין ציפור כזו שמחה. במקורה תמיד ישיר, והיא אפה מכאן עם מזג האוויר, בעיניה לא סביר. השמיים תחלת ואין עננים, השמיים חלקים ונקיים, יש ציוצים באוויר והרוח חלשה ולפעמים דוממת, רק הציפור אף פעם לא נעצרת. הלוואי וגם אני יכולתי לעוף מצמרת אל צמרת, לטייל מעט על האדמה, לבדוק האם עודנה חמימה, להישאר עוד קצת, להכיר עוד חבר אחד, לשבת בין פרח ופרפר ולעוף משם עם קר. כמו ציפור בחופש גדול בקיץ. הלוואי ויבוא ענן ועוף איתו מכאן. אבל היום השמיים תחלת ואין עננים.